כשלקחו את גרמניה, שתקתי. זו סנסציה שלא תשוחזר. הרי שום מכשול טקטי לא יתרץ הפסד מוזר. ואולי זו כבר לא כותרת. אלופות זה אצלם בדם. דואגות כבר לפי המסורת לעוף בשלב המוקדם. ולא הייתה לי תחושה משונה כשהודחה ארגנטינה. הרי כבר במערכה הראשונה הופיעה גיליוטינה. עם או בלי הכותל, בלי שום הסבר מיוחד, אי אפשר לסחוב כל נטל על כתפי פרעוש אחד. באכזבות עם התחולים לעומסי כבר מתורגל. אבל לא יצאתי מהכלים גם כשרונלדו עף עם פורטוגל. גם כשספרד הודחה לא נפלתי מהכיסא. מסירות לרוחב הן כבר מזמן פסה. זה לא היה כל כך בלתי יאמן. בואו נזכר איך טעו כולם. מי בכלל מפטר מאמן יום לפני גביע העולם? ברזיל הפסידה לנבחרת רעבה. היא גם החמיצה המון, בלי הנחה. ובלגיה קטעה את סיפור האהבה של נאמר עם הדשא. עד שגם היא הודחה. כשאנגליה הודחה בתום ימים מתוחים, לא הייתי יכול ממש לקטר. מלכת המצבים הנייחים נכנעה לנבחרת טובה יותר. אבל צרפת היא האימור האמיתי שלי מההתחלה. אחרי הפסד בגמר היורו הביתי ראויה למנוחה ונחלה. בשום רגע לא הייתי מצקצק, לא בחוסר מזל או בבונקר דוחה. אבל אם גם צרפת יתרסק, לא יהיה פה כבר מי שימחה.